בחיים לא יהיה לכם בטן וקרס אם תעשו את התרגיל הזה. בחיים לא יהיה לכם צילולית אם תעשו את התרגיל הזה. מומלץ על בטן ריקה. שו את הכל. פלוח, הייתי דווי פלמשקה. עוד. בננות, לא למות, קדימה. יותר חי, יותר שמח. לוסי, תרימי ברכיים. колени, колени поднимай. יופי, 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 לשבור שומן, לשבור צילולית. חוץ זוניצ'י, שיטה סינית עתיקה.